היי לכולן, ואיזה כיף שחזרת לעוד סרטון שלי. אם יש פה מישהי שהיא חדשה, אז אני לרה, והיום אני הולכת לספר לכן על כל הסדרות והתוכניות שאתן פשוט חייבות לראות בנטפליקס. לפני שאני אתחיל עם ההמלצות, אני חייבת לשאול, כי זה הסרטון היחיד שזה מתקשר לשם איכשהו, ואני חייבת לדעת. אני היחידה שלא התלהבה מבית הנייר, כאילו, האמת שהתחלתי לראות את העונה הראשונה, ולקראת הסוף כבר נרדמתי, אני זוכרת, ממש כאילו עשינו בינג' כזה על העונה כשזה רק יצא, והוא המשיך לראות את העונה השנייה, ויום אחרי זה שאלתי אותו, הם עדיין בבנק כאילו בעונה השנייה, וברגע שהוא אמר לי שכן, מיציתי את זה, כאילו העלילה נחמדה, אבל כמה זמן אפשר להיות בתוך בנק? אז לפני שאתן ממשיכות לצפות בסרטון, בבקשה רגע תרדו למטה לתגובות ותכתבו לי אם אהבתן את בית הנייר או לא. אני חייבת לדעת אם אני היחידה, כי אני מרגישה ממש מוזרה שלא אהבתי את הסדרה הזאת, או שזאת לא רק אני ויש פה עוד כמה כאלה איתי בקהל. וזהו, יאללה, בואו נתחיל. אני אתחיל מהסדרה הראשונה שהיא obvious, אבל אני לא יכולה לא להמליץ עליה כחלק מהסרטון הזה, כאילו אין מצב. וזה friends, או בעברית חבר. קשה לי להאמין שיש פה מישהי שלא צפתה בזה, אבל אם כן, בבקשה לכו ותעשו את זה. אם אני לא טועה, בסוף השנה הסדרה אמורה לרדת מנטפליקס ואני בדיכאון. אני מתביישת לומר שאני פעם ראשונה ראיתי פרנדס לפני כשנה וחצי בזכות אחותי, ומאז ראיתי את זה כבר שוב, ואני כל פעם חוזרת לפרקים. לפני שצפיתי בסדרה מההתחלה, הייתי רואה בטלוויזיה כזה פרקים אקראיים שהיו משדרים, והייתי אומרת, זה פשוט לא מצחיק, כאילו מי צופה בתוכנית הזאת? זה לא מצחיק. אבל חשוב לא לראות פרקים אקראיים ולהתחיל מההתחלה עד הסוף כדי להתחבר לדמויות, להכיר אותם, כי זו סדרה שפשוט מתאימה לכל מצב רוח. יש פרקים כשאת עצובה, כשאת שמחה, אני תמיד שיש לי ככה קצת זמן לעצמי, אני מפעילה לי איזה פרק ואני נהנית מכל רגע. אז אם יש פה מישהי שלא צפתה, אז באמת לכו ותצפו, אתן לא תצטערו על זה, וזה 10 עונות כאילו הכי כיפיות בעולם, ואתן הולכות להיכנס לדיכאון ברגע שתסיימו את הפרק האחרון, כי אתם תרגישו פשוט חלק מהתוכנית הזו, כאילו התחברתם לדמויות. ואין, זאת אחת הסדרות הכי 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 טובות שהיו ever. לא פלא שעד עכשיו כאילו מדברים על זה, כי זה באמת ממש מוצלח. נמשיך לעוד סדרה שכבר דיברתי עליה פה, אבל אם במקרה אתם פעם ראשונה פה בסרטון, אז זה לוציפר. התחלתי לצפות בה בסגר הקודם, כבר הספקתי לראות אותה עוד פעם עם טל, פשוט הכרחתי אותו עד שהוא באמת התחיל לראות, ובסוף הוא נהנה, ומזל שהוא הקשיב לי. במבט ראשון זה לא מסוג הסדרות שאני אוהבת, כאילו כשסיפרו לי על העלילה זה היה נשמע לי כזה, מה? מדובר בעצם על לוציפר, שזה השטן, שעוזר למשטרה לפתור פשעים. עכשיו, זה נשמע מה זה דפוק, אבל זה לא. זאת אחת הסדרות הכי טובות שצפיתי בהן. כאילו בחצי שנה ראיתי את הארבע עונות פעמיים, ועכשיו יצאה העונה החמישית. לדעתי, הסדרה ממש משתפרת, בעיקר מהעונה השנייה. והעונה האחרונה טיפה הרזבה אותי, אני מקווה שהחלק השני שלה יהיה יותר מוצלח. אבל הדמות של לוציפר היא פשוט הדמות הכי מצחיקה שיש, ואתן כל כך הולכות ליהנות מהסדרה הזו, אז אם מישהי לא ראתה, באמת זה הזמן. נמשיך לעוד סדרה שראיתי בסגר הקודם. וואי, אני מרגישה שהספקתי ממש הרבה בסגר הקודם, וזה מלכת הדרום. זו סדרה ספרדית שהעלילה שלה מתחילה בעצם על בחורה שמגיעה עם משפחה ענייה, היא פוגשת איזשהו בחור, הם כמובן מתאהבים, חיים ביחד, והוא עובד בקרטל סמים. יום אחד הוא מביא לה תיק שיש בו טלפון, כסף ואקדח, ואומר לה, ביום שהטלפון הזה מצלצל, את לוקחת את התיק הזה עם הכסף ואת בורחת הכי מהר והכי רחוק שאת יכולה כדי להציל את החיים שלך. כמובן שיום אחד הטלפון הזה מצלצל, ומתחילה העלילה, כל המסע שלה, כל ההישרדות שלה, ואיך שהיא לאט לאט מטפסת מהכי תחתית, באמת הכי תחתית, להכי גבוה. סדרה ממש מעניינת, כמובן ברקע יש סיפורי אהבה, עלילה, עניינים, ובאמת סדרה מעולה. הסדרה הבאה זו סדרה שהאמת צפיתי בה די ממזמן, וקוראים לה חליפות, סוץ. מדובר על משרד עורכי דין ממש מצליח בניו יורק, ויש שתי דמויות ראשיות, הרווי ספקטור, שאתן הולכות להתאהב בו, תמיד יש את השחקן הזה שאתן מתאהבות בו כשאתן רואות סדרה, אז כאילו הרווי זה זה,
שהוא עורך דין ממש ממש מצליח, והוא מקבל לעבודה במשרד בתור עורך דין, בחור שהוא לא עורך דין, בחור חכם ומבריק, והוא כזה סוג של לוקח אותו תחת חסותו. כמובן שאף אחד לא יודע מזה, כולם חושבים שהוא עורך דין בהתחלה, אף אחד לא יודע מזה, וככה לאט לאט העניינים מסתבכים. יש באמת מלא קייסים ומשפטים, ואני מבטיחה לכם שבזמן שאתם הולכות לצפות בסדרה הזו, הדבר היחיד שתרצו ללכת ללמוד זה עריכת דין. כולנו נרצה להיות עורכות דין, אני מבטיחה לכם, זה נראה כאילו כזה חלום וכיף, ובאמת סדרה סוחפת, והיא גם ארוכה, יש משהו כיפי בסדרות ארוכות, את כזה ממש מספיקה להתחבר לדמויות ועניינים, ובאמת זה לא רק על השתי דמויות הראשיות, יש עוד מלא דמויות רקע. אתן הולכות להתאהב בדונה, המזכירה של ארווי, אני מבטיחה לכם, היא כזאת שנונה ומצחיקה, והיא כאילו מזכירה, אבל תכלס היא שולטת בכל העניינים. והאמת שיש 9 עונות אם אני לא טועה, לדעתי בעונה האחרונה כזה כבר לא ממש צפיתי, הרגשתי שמתחו את זה מדי, אבל אני מכירה הרבה שכן אהבו גם את הסוף, אבל 8 עונות זה גם מספיק, כאילו זה יעביר לכם מספיק זמן, אז תתחילו לצפות. עוד סדרה שממש אהבתי ואני מחכה שכבר תצא עונה חדשה, זה ויקינגים. קודם כל, למי שלא יודעת, הסדרה התחילה בעצם בערוץ ההיסטוריה, מה שאומר שהסיפורים שמספרים שם זה סיפורים היסטוריים על מלחמות שהיו, כיבושים, מלכים. הסדרה מתחילה באמת ברגנר, שהוא ככה עובד אדמה, הוא בא ממשפחה של חקלאים, איכרים, אבל הוא בחור סופר חכם, הוא גבר כזה, הוא נחוש, והוא רוצה להפליג מערבה, כי הוא מאמין שאפשר למצוא שם באמת אוצרות ועבדים, אל תשכחו, זה כאילו מלפני אלפי שנים, ובעצם המושל באותה תקופה הוא לא רוצה שהוא יעשה את זה, וכמובן רגנר מחליט לעשות את זה בכל זאת, והוא סוג של מתחיל מרד, ואוסף ככה את כל החיילים שמסכימים להפליג איתו. כמובן שזאת רק ההתחלה, ופה מתחיל הסיפור שלו, ואחרי זה יש את הבנים שלו, זה ממש היסטורי, אז הכל הולך לפי איך שיודעים שזה היה, וכל עונה יותר מרתקת מהשנייה. מה שכן, זו סדרה שהיא די אלימה, אז אם אתן רגישות, קחו את זה בחשבון, זה הרבה מלחמות, הרבה קרבות, הרבה דם. אני אוהבת לצפות בדברים האלה, זה כאילו קשה לי, אבל אני נהנית, זה כיף לי. אבל קחו את זה בחשבון, אם זה כזה קשה לכן, אז תנסו, תתחילו ותראו אם אתן מצליחות. אני עפתי על הסדרה הזאת ברמות, ואני מחכה כבר שתצא העונה החדשה. ונמשיך לסדרה שאני צופה בה עכשיו, עדיין לא סיימתי אותה, קוראים לה ראצ'ד, אני מקווה שאני אומרת את זה נכון. זו סדרה שבעצם העלילה שלה מתרחשת בשנות ה-50, מסופר על אחות שמגיעה לעבוד בבית חולים לחולי נפש. יש לה איזושהי מטרה, אני לא אספר לכם איזה, אני לא אהרוס לכם. מה שמעניין זה שהמנהל בית חולים, הפסיכיאטר, שאחראי ככה על כל האנשים שם שהם חולים, מתחיל איזשהו טיפול ממש אכזרי, טיפול שהיו עושים בשנות ה-50, כמו בסדרה, בעצם עושים אותו כדי לשנות אנשים, לשנות את האופי שלהם. אם זה בן אדם שיש לו מחלות נפשיות, או אפילו נטייה מינית מסוימת, ורצו לשנות את האנשים האלה, היו עושים להם את הטיפול הזה שנקרא לובוטומיה. מה שעושים בניתוח הזה, זה בעצם מנתקים את האונות, אני מקווה שאני אומרת את זה נכון, אונות או אונות, אונות נראה לי, הקדמיות במוח, מנתקים את הקשר ביניהם, וזה בעצם מה שיוצר את השינוי הזה בבן אדם. הבנתי שיש כמה שיטות, היו כאלה שמזריקים אלכוהול, ולא יודעת, כאילו אם זה מעניין אתכם תקראו על זה, לא עכשיו נרחיב על זה יותר מדי, אבל זה מזעזע. והיו מקרים שזה פשוט גרם לפיגור שכלי, אם אני לא טועה, במשפחת קנדי האחות, כאילו אני זוכרת שקראתי על זה מזמן, על התהליך הזה, האחות שם עשו לה את זה, והיא בסוף מתה, וכאילו משהו מזעזע, אני לא מבינה איך את זה, אבל כן, זה קרה, אז תקראו, תכנסו, זה ממש ממש מעניין. בקיצור, אז זה גם חלק מהעלילה על השיטה הזו ועל כל מה שמסביב. אני עדיין באמצע, אני חייבת לציין שזאת סדרה קצת קריפית כזאת, אבל היא מעניינת, אז זה כזה בין קריפי למעניין, ואני אתקן אתכם כשאני אסיים. סדרה אחרונה לפני שאני עוברת להסדרות הדוקומנטריות והתוכניות הדוקומנטריות, זה אלי על המרגל הישראלי אלי כהן. יש לה 6 פרקים מהרגע שהתחלתי
התחלתי לצפות, סיימתי אותה, זו סדרה שהיא פשוט מרתקת, אין ספק שבגלל שזה מרגל ישראלי, אז אתה עוד יותר מתחבר לעלילה ורוצה לראות כאילו מה הוא עבר שם, כמובן שאף אחד לא באמת יודע, אבל זה עדיין נורא נורא מעניין. ואני אמשיך לסדרות דוקומנטריות או תוכניות דוקומנטריות, יש כזה גם וגם, אני מאוד מאוד מתחברת לז'אנר הזה, כי תמיד מעניין אותי לראות משהו שהיה באמת. אני גם אוהבת סרטים שמבוססים על סיפור אמיתי, ויש לי כמה סדרות ממש מעולות שראיתי לאחרונה. הסדרה הבאה שראיתי היא סדרה של 4 פרקים שקוראים לה צ'אלנג'ר, על מעבורת החלל, צ'אלנג'ר. אני מאמינה שכמעט כולכן יודעות שזאת מעבורת חלל אמריקאית שהתפוצצה, וכמובן כל מי שהיה עליה נהרג במקום. התוכנית מתחילה באמת מכל העניין הזה שהתחילו לטוס לחלל, ורואים שהציבור האמריקאי מאוד מתרגש מזה ומתלהב מזה, וזה ככה מאחד אותם. כמובן שברגע שיש יותר טיסות וזה נהיה שגרה, הציבור ככה קצת כבר מאבד עניין, וכדי שימשיכו להיות תקציבים ועניין ציבורי, אז נאסא מחליטים לצאת לפרויקט ולקחת בעצם אזרח לטוס איתם במעבורת. אחרי כמה מבחנים בוחרים בעצם במורה אמריקאית, ממש מסקרים את כל התהליך הזה, איך היא לומדת על החללית ועל הבעיות שמתחילות לצוץ. אני לא זוכרת את הפרטים לעומק, ובאמת אני ממליצה לכם פשוט לראות, אבל כמה ימים לפני שהם אמורים להמריא במעבורת הזאת, בעצם מתחילים להיות כשלים, המזג אוויר נהיה קר, ובאמת מהנדסים מעלים את הבעיה הזו הלאה ואף אחד לא מקשיב להם. מספר פעמים בוטלו את הטיסה עד שהחליטו שזהו, צריך לעשות את זה בגלל כל העניין הציבורי סביב זה, ופשוט אחרי כמה שניות באוויר המעבורת הזאת מתפוצצת. זה היה הלם לעם האמריקאי, כמובן אנשים בהתחלה לא קלטו בכלל, כאילו הם הסתכלו, כולם באו לראות ולא קלטו מה קרה, זה התפוצץ, זה לא התפוצץ. זה ממש ממש מעניין, ובאמת לראות את כל הכשלים, וזה שאנשים יכלו פשוט להינצל אם היו מסתכלים על בני אדם ולא רק על הכסף שעומד מאחורי זה, וזה ממש ממש עצוב. ואנחנו נמשיך לתוכנית הבאה, בתוך בתי הסוהר הקשים בעולם. עוד תוכנית ממש מעניינת שמצלם אותה בחור שבעצם לפני כמה שנים, לפני הרבה שנים, האשימו אותו בפשע שהוא לא ביצע, אם אני לא טועה רצח או אונס, משהו כזה, והוא ישב 12 שנה בכלא לשווא עד שהוכיחו את חפותו, ממש עצוב. והוא מחליט לצאת למסע כזה בעולם, לעבור בין כל הבתי כלא ולהראות בעצם את החיים של הסוהרים. זה ממש ממש מעניין, יש בתי כלא סופר קשים ברמה שאין לאנשים מה לאכול, לאסירים. כאילו אם נגמר האוכל עכשיו, ארוחה אחת ביום, משהו כזה, או שתי ארוחות ביום, ואם נגמר, אז נגמר, פשוט אין לך, ברמה שאין צלחות. תקשיבו, אנשים כאילו צריכים לאלתר במה ישימו להם אוכל. נגיד יש כאלה שלוקחים איזה בקבוק וחותכים אותו ובאים עם זה שישימו להם שם, כל מיני דברים הזויים. ולעומת זאת יש בתי כלא שנראים כמו בית מלון, ברמה שהם לא מאחורי סורג ובריח, יש להם חדר. וזה ממש ממש מעניין לראות את החוויה שלו מכל מקום, יש דברים שהם פשוט הזויים. ואני ממש כאילו ראיתי גם פרק אחרי פרק, ממש נהניתי. עוד תוכנית שראיתי ממש בשבוע שעבר זה להפוך אדם לרוצח, זו תוכנית מזעזעת וזה פשוט הזוי שזה אשכרה קורה. בחור בשם סטיבן שפשוט תפרו לו תיק, כל התוכנית פשוט הסתכלתי והזדעזעתי וריחמתי עליו, וכאילו אמרתי איך זה אשכרה נעשה על ידי אנשי חוק. זה מה שעוד יותר הזוי, אנשים שאמורים לשמור עלינו, הם פשוט לא רואים בעיניים ברגע שיש איזה משהו אישי עם הבן אדם, והם פשוט תפרו לו תיק של אונס וניסיון הריגה. בחור הזה ישב 18 שנה בכלא עד שהוכיחו מי באמת עשה את זה, ומה שעוד יותר עצוב שהשם של מי שבאמת עשה את זה עלה בחקירה, כאילו הוא היה אשכרה חשוד, הוא היה במסדר, כאילו חשודים. אבל כנראה כשרוצים להכניס מישהו לכלא אז משתמשים בכל האמצעים, ואחרי 18 שנה הוא יצא מהכלא. ואם זה לא מספיק וחשבתם שהוא מסכן עכשיו, אז תחשבו שוב אחרי שתשמעו שאחרי כמה שנים עוד פעם מפלילים אותו ברצח. האם הוא אשם או לא אשם, אני לא יודעת. אני למען האמת מאמינה שלא. אבל זה לא משנה, כי רואים איך החקירה מתנהלת, איך משבשים ראיות. זה נורא נורא מעניין וזה פשוט הזוי. אם חשבתם שאתן מסכנות או משהו רע לכן בחיים, לכו תצפו בתוכנית הזאת ותבינו מה זה להיות מסכן. באמת, זה פשוט משהו הזוי. עוד תוכנית ממש ממש מרגשת ומעניינת זה מדליית כבוד. למי שככה לא יודעת, מדליית כבוד זה
הניטור הצבאי הכי גבוה בארצות הברית, שנותנים אותה במקרים חריגים רק אם מישהו באמת עשה מעשה גבורה ואומץ תוך כדי שהוא סיכן את החיים שלו. ויש בסדרה הזאת 8 פרקים, כל פעם מדובר על מישהו אחר שמספרים עליו שקיבל את המדליית כבוד הזו, וזו תוכנית כל כך מרגשת ומדהימה, ואני לא אפרט פה כי כל פרק זה על סיפור אחר, אבל פשוט תלכו לצפות. אני בכיתי כל פרק כמו ילדה קטנה, פשוט ישבתי ובכיתי. עכשיו זה לא סדרות, זה שתי תוכניות. הראשונה זה ידעו ושתקו. זה סרט יהודי על פרשת אונס שהייתה בשנת 2012 באוהיו. בעצם מדובר על נערה שנאנסה על ידי שחקן פוטבול כשהיא הייתה שיכורה. גם מדברים על תרבות הפוטבול שם בבתי ספר, בתיכונים האמריקאים. ואם זה לא מספיק שהבחורה המסכנה הזאת עברה אונס, גם צילמו אותה, וכולם ידעו, פשוט כולם ידעו מי עשה את זה ודיברו על זה, ואף אחד לא היה מוכן לפתוח את הפה ולהלשין על החברים שלהם. אשכרה דיברו על זה בטוויטר, ברשתות, והייתה עיתונאית אחת אמיצה שהיה לה אתר משלה, והיא החליטה לחקור את כל הנושא הזה ברגע שזה קרה, והיו טוויטרים וציוצים. ישר אספה מידע ועשתה מלא צילומי מסך, והאשכרה הצליחה לחבר את כל השתלשלות האירועים של אותה נערה באותו הערב, איפה היא התחילה, איפה היא עברה, איפה היא הייתה, והיא בכוונה צילמה מסך לפני שמורידים את זה מהאתרים, את כל הציוצים. היו תמונות, היו סרטונים מזעזעים, ומזל שהייתה עיתונאית שטרחה לעשות את העבודה של המשטרה, כי כמו שאתן מבינות, הבחור הזה לא קיבל הרבה. אם אני לא טועה, אני לא זוכרת אם זה היה אונס על ידי בחור אחד או שניים, למען האמת אני לא זוכרת, אבל תצפו, זה ממש ממש מעניין. ועוד תוכנית אחרונה שאני אמליץ עליה, וזה קצת מצחיק שאני ממליצה עליה פה ברשת חברתית ביוטיוב, אבל התוכנית קוראים מסכי עשן, המלכודת הדיגיטלית. זו תוכנית יהודית סופר מעניינת שחוקרת בעצם את ההשפעות של הרשתות החברתיות עלינו, איך בעצם הם שולטים בנו, איך כל דבר שאנחנו עושים ברשת הוא תחת צפייה, כאילו אין מצב שאתה עושה משהו ולא יודעים על זה. ממש מראיינים אנשים שאשכרה היו חלק מהתהליך הזה של לבנות את כל זה, וברגע שהם הבינו מה הם יצרו, הם מנסים עכשיו בעצם לפעול נגד הרשתות האלה. אני מודה שזה קצת מכניס לדאון כי זה העולם שאנחנו חיים בו, אבל לפחות להיות מודעים זה כבר טוב. מודעות זה חלק מאוד מאוד חשוב, אז דווקא בזה אני ממליצה לכל אחד ואחת לצפות, כי זה העולם שלנו, כאילו אנחנו חיים את הרשתות החברתיות כולנו, גם אני מאמינה שגם אתן, אם אתם פה יושבות וצופות בי. וזהו להיום, זה הסדרות ככה שרציתי להמליץ לכן. אם בא לכן שאני אעשה עוד סרטון כזה עם עוד דברים שראיתי, אני באמת יותר משמח, תכתבו לי למטה, לקחתי ככה דברים שראיתי לאחרונה או דברים שממש אהבתי. אני בטוחה שאם אני רגע אסתכל כאילו מה עוד ראיתי, אני בלי בעיה אמצא עוד רשימה, אבל תכתבו לי למטה. תספרו לי אם יש משהו שראיתן מכל הרשימה הזו שאמרתי, והאם נהניתן, האם אהבתם, האם אהבתם פחות, זה ממש מעניין אותי לשמוע. אם במקרה מישהי חדשה פה, אז זה הזמן להירשם לערוץ, אל תשכחו להפעיל את הפעמון שלא תפספסו שום סרטון, ולהשאיר לייק ותגובה. אני אוהבת אתכן מלא מלא מלא, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי ביי.